רוצים להפוך ללוסי? עכשיו זה אפשרי. לכו לווירטואל סתם. קחו למאנקי מג'יק. סלקט. צריך לקחו שנייה. אופס, צריך להחליף לקוסטום. אגב, תודה רבה לקלאסיק VR שעזרתי לפתור את הבעיה. לא היה בעיה, פשוט לא קראתי, אבל תודה בכל זאת. אוקיי, לכו לזה שלכם. עכשיו זה טיפה מסובך, אז תעקפו. כאן אנחנו בעצם צריכים למצוא מין פרח סגול כזה, זה ייקח טיפה זמן. אחרי כמה דקות של חיפושים אתם כנראה תמצאו את זה. אני אקח את זה, אני אלך לכזה שלנו. עכשיו, נשתה את זה. אוקיי, עכשיו שמים את זה כאן. מערבבים ערבוביישן. ואתם מוכנים להיות לוסי? לוקחים את השיקול. שותים. אנחנו ליטרלי עפים, אנחנו לוסי.